המושג טראצו מגיע מעולם אדריכלות בנייה ועיצוב. בטכניקת טראצו, מלט או חצץ צבעוני מודבע בבסיס של בטון לבן לרוב או בגוון אחר. משתמשים בשנים האחרונות בטכניקה הזאת גם בקרמיקה. שיטה זאת מאפשרת למחזר חומרי גלם והוריד בעלויות של המוצרים. החתיכות הצבעוניות משולבות עם רקע לבן וזה נותן גוונים ועיצובים חדשים. בסבונאות זו דרך נהדרת למחזר סבון ולתת לו עיצוב חדש. אני סווטה מסווטת רוסופ. היום אני אכין סבון סלט פירות בטכניקת טראצו. אז דבר ראשון שאני עושה, אני עושה חצץ מסבון. יש לי סבון אבטיח שהכנתי אותו בקיץ שעבר וכבר עבר די הרבה זמן וסבון קצת איבד מהריח של עצמו ואקטואליות. נגיד השנה אני אכין סבון חדש. עכשיו מה שאני עושה, אני עושה את החצץ הצבעוני. אני חותכת את הסבון לקוביות קטנות. כן, אתם רואים, זה הגודל של קוביות בערך. ואני שוקלת את המשקל הרצוי של הסבון. אפשר להגיד שזה סוג של מחזור של סבון, ובטכניקה כזאת אפשר למחזר עד 30% ממשקל סבון, 40% ממשקל סבון החדש. וזה נפלא, כי כך אפשר למחזר כל סבון בלי לחמם אותו ולהסתבך עם הצבעים, ודווקא העיצובים שמתקבלים בטכניקה הנוכחית הם מאוד מעניינים. הנה אני לוקחת איזה שהם סבונים קטנים יותר בצבעים כתומים וירוקים. זה משתלב יפה עם אבטיח ובאופן כללי מאוד מזכיר את סלט הפירות שבו כל מיני פירות, כן, בכל מיני גדלים חתוכים ובכל מיני צבעים וכמובן טעמים. טוב, פה אין לנו טעם, אבל יש לנו שילוב של צבעים. עכשיו הנה כתום, אני לוקחת גם פומפייה, מגרדת בפומפייה שיהיה לי מין שבבים כאלה צבעוניים, ואני מסיימת את האבטיח ואני מקבלת חצץ בצבעים ירוק ואדום ואוף ווייט ורדרד כזה. אז יופי, אחרי שאני הכנתי את הכמות של הסבון שאני רוצה למחזר, אני מתחילה להכין את הסבון עצמו. היום אני מכינה סבון בשיטת heat transfer. דרך אגב, אני שמה אמצעי הגנה, מה אתם אומרים על הכפפות הוורודות שלי. בשיטת heat transfer אנחנו יכולים להכין כמויות גדולות של סבון, והמסע של השמנים הקשים וחימות נעשית בזכות טמפרטורה גבוהה של מים של סודה קאוסטית. אז עכשיו אני שוקלת את המים, אני מוסיפה ישר מלח שימצק את הסבון וסוכר שיגביר את הקצפה וממיסה אותם לחלוטין. עכשיו אני שקלתי את השמנים הקשים לפי המתכון, המתכון מופיע בתא המידה מתחת לסרטון, ואני שוקלת סודה קאוסטית. כן, סודה קאוסטית אני שוקלת בכלי נפרד את הכמות הדרושה. אחרי שאני מוודא שכל הסוכר ומלח נמסו, אני מוסיפה את הסודה קאוסטית. היא נמסה מאוד מהר והטמפרטורה של תערובת עולה לטמפרטורה מאוד גבוהה. אני רואה עדים שעולים ואני שופכת את הנוזל החם הזה על השמנים הקשים. והטמפרטורה של הנוזל ממיסה את השמנים. זה שיטה, היא טרנספר, העברת החום, מאוד נוחה לאנשים שאין להם מיקרו נגיד, שהם צריכים להכין כמות גדולה של סבון ולא להמיס בנפרד את השמנים הקשים. אני היום מכינה קרוב ל-6 קילוגרם של סבון, וזו שיטה מאוד נוחה וחוסכת זמן. לא צריך כן להמיס בנפרד את השמנים, ולא צריך להמתין שמים של סודה קאוסטית יתקררו. הם מתקררים המים משמנים. אני שמה את הספאצ'ולה בצד עם השמנים הקשים, ועכשיו אני שוקלת את השמנים הנוזליים. אני שוקלת שמן זית, שמן אבוקדו ושמן קיק. המתכון שבתא המידה מתייחס לתבנית סקיני אחד. אוקיי, אתם רואים, אני מערבבת כרגע את השמנים הקשים, יש עוד כמה חתיכות שלא נמסו, ובינתיים אני מוסיפה חימר קאולין לבן וקורנפלור
לשמנים הנוזליים. אני מערבבת אותם טוב טוב, שלא יהיו גושים, וכך אני מוודא שכל השמנים הקשים נמסו, הטמפרטורה יורדת. אני לא הראיתי לכם, אבל היא ירדה ל-45 מעלות. ושמנים הנוזלים שלנו בטמפרטורת החדר מקררים את התמיסה עוד יותר. אני אוהבת לעבוד עם השיטה הזאת, היא לא רגילה, אבל מי שמכין פעם אחת בשיטה הזאת את הסבון, מתאהב בה ולא חוזר אחורה, כן? עכשיו אני מגיעה לטרייס ומחלקת את מסת הסבון לשני חלקים. חלק אחד יהיה החלק הלבן של הטרצו שלי, וחלק שני אני גם מחלקת לשני חלקים. אחד יהיה החלק התחתון, אותו אני מחלקת עוד פעם לשני חלקים, והם יהיו בצבעים של ירוק. ירוק כהה וירוק בהיר. אני משתמשת במיקה. מיקה של ברמבלברי, ואני משתמשת באותם צבעים שהשתמשתי להכנת סבון אבטיח בזמנו. עכשיו אני מערבבת ידנית את המיקה, אני עובדת בטרייס מאוד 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 עדין, ואני מוסיפה את התמצית ריח. היום אני משתמשת בתמצית ריח פיץ' ביליני ביקיני של Natural's Garden. יש לה ריח מהמם של פירות עם נגיעה של ונילה ומסק. התמצית מתנהגת מהמם בסבון, ויש לו ריח ממש רענן, וחבל על הזמן, כי הוא ריח מתאים לפי דעתי לסבון בנושא פירות בול. אז עכשיו אני מגיעה לטרייס יותר מתקדם בסבון בשכבה תחתונה, בשכבה הראשונה. אני עובדת עם הבלנדר ומקדמת את הטרייס לרמה יותר מתקדמת טיפה. אני מוזגת את הצבע הירוק בעיר, שהוא קצת כהה יותר, אבל הוא ישתנה עוד עם ירידה של pH סבון בזמן של סאפוניפיקציה. וככה אני מוזגת את החלק הכהה, שמה את הסבון בצד, ועכשיו אני מטפלת בחלק האמצעי של הטרצו שלי, איפה שאני אשים את החצץ הצבעוני של סבונים. אני מוסיפה טיטניום דיוקסיד, מערבבת עם הבלנדר את מסת הסבון, שוקלת תמצית ריח, ומתחילה להוסיף את החצץ, את הקוביות של סבון, הקוביות והסבונים המגורדים. אני מוסיפה לא הכל בבת אחת, אני מערבבת טוב טוב, כי בדרך כלל נדבק אוויר ונשאר אוויר בין החתיכות, ואני לא רוצה שיהיו חורים אחר כך מהאוויר הזה בסבון, אז אני מערבבת טוב טוב, ואני בודקת ואני רואה תוך כדי שעולות בעוד אוויר ממש מהסבון. אחרי ששכבה הראשונה התקשתה, אני מפזרת את השכבה השנייה, השכבה של טרצו, עם חתיכות של סבון אבטיח וסבונים צבעוניים אחרים שהכנתי מראש. אני עושה את זה לאט, כי אני לא רוצה שהשכבה הזאת תחדור לתוך הקודמת. הנה, אני מנערת קצת תבנית ומוציאה את כל הסבון, ושמה בצד את הסבון שהשכבה הזאת תתקשה. ועכשיו אני מטפלת בשכבה העליונה של הסבון. אני משתמשת במיקה ורודה, שהשתמשתי בה באבטיח, שבעצם נמצא עכשיו בפנים בתוך הסבון כבר, החלקים של טרצו. אני רוצה שיהיה דיבור בין הצבעים של הסבונים, זה אלו שאני הוספתי, ואלה החדשים שעכשיו אני מכינה. ואני מוזגת שכבה ישרה על פני סבון טרצו, ואני לא ממהרת כי אני לא רוצה שסבון הזה ירדור פנימה. ועכשיו אני מתחילה לעצב את החלק העליון של הסבון. משאריות של הסבון, הירוק, הכהה והירוק הבהיר, אני עושה פסים לאורך של הבאץ'. הנה קודם אני עושה את הירוק הכהה, ועכשיו אני עושה את הירוק הבהיר. אני מתכננת לעשות איזשהו עיצוב שהוא ישתלב עם החלק התחתון, עם השכבה התחתונה של הסבון. מיקה זהב עם שמן שקדים, אני עושה פס דק ומהיר, ועם הקף אני פשוט מרימה מין עלים כאלה לצד,
כן, הזהב קצת נמרח, וזה נראה ממש טוב. אני עושה טיפות של מיק הזהב לאורך, כן, כל הבאץ', כי אני רוצה שזה יהיה בכל סבון. ועם צ'ופסטיק אני עוברת ועושה מין עלים או לבבות בטיפות האלה. אני לוקחת ספרי מיק הזהב וקצת מרססת את הזהב על פני הסבון. תראו איזה חתיך התקבל. אני מכניסה אותו לתנור מחומם כבוי ומשאירה את הסבון שכל החתיכות שם בפנים יתחברו טוב עם הסבון החדש. אחרי 24 שעות אני רואה שנוצרה סודה אש על פני הסבון. אני לוקחת מגהץ ועם העדים שלו אני מעלימה את הסודה אש. זה נורא פשוט ואני ממש מצטערת שאין לי כלי מיוחד, אבל הברק חוזר לסבון ולא נעלם. הנה עכשיו אני אדגים לכם איך הסבון נראה אחרי שעוברים עליו עם המגהץ. הוא נהיה מבריק כזה ויפה, וברק הזה נשאר למעשה, תראו, זה סבון יבש כבר. שיטה נהדרת והסבון נראה הרבה יותר טוב. הנה אני לוקחת את הסבון, מוציאה אותו מהתבנית, ואני חותכת את הבאץ' הגדול, הוא נראה טוב, אני כבר סקרנית לחתוך אותו ולראות מה יש בפנים. אתם רואים את החתיכות הצבעוניות. אני חותכת את הבאץ' הגדול לשלושה באץ'ים קטנים יותר. כבר אפשר לראות את הסלט פירות באמצע, וזה מאוד מסקרן, כן, איך זה יצא אחד-אחד. אז מה שאני עושה עכשיו, אני מורידה את הפינות של הסבונים, ככה הסבונים נראים יותר מטופחים ויותר נוחים לשימוש, אין פינות חדות. הנה אני לוקחת את הבאץ' הראשון וצליל הניצחון מהמם. הנה תראו איזה מתוק הסבון הזה, איזה מגניב. אני לא מדברת על הריח, שהוא בפני עצמו פשוט הצגה, אבל סבון עצמו פשוט מדהים. הוא נראה ממש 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 כמו סלט פירות. הוא נראה סוג של היבריד בין הסבון הקודם לסבון החדש. אני אוהבת את החלק הירוק, יש בו מין גלים ירוקים כאלה, בערים וקיים, והחלק הוורוד גם מאוד יפה עם הצ'ופצ'יק הירקרק מלמעלה. אוי, איזה חמוד. וכל החתיכות שונות, וזה ממש יצא סבון תרצו, ממש תרצו. אז אני מורידה עכשיו את הפינות של סבונים, שיהיה יותר נוח להשתמש בהם. אוי, איזה חמוד. ועכשיו אני מחתימה את הסבון. אני מרגישה שסבון מספיק מוצק, והחותמת פחות אולי רואים אותה, כי הסבון מקושקש. החותמת יוצאת מעולה. הסבון החדש ימיס את הסבונים הישנים יותר, והכל עכשיו באותה טקסטורה של סבון די מוצק, אני חייבת לציין. מה אני אגיד לכם, הסבון, אני מאוד שמחה איך שהוא יצא. אני מאוד שמחה שניצלתי כמעט 750 גרם של סבון הקודם. הנה תראו את החלק העליון של הסבון ואת ההחתמה שוב פעם. ואת הסבון בכל מיני זוויות. האם יוצא לכם למחזר סבון גם כן? ובאיזה שיטה אתם משתמשים? אני אוהבת את השיטה הזאת כי היא מאפשרת עיצובים מטורפים. איך אתה הולך לשים את הקשיות? זהו, זה משהו אחר. זה סלט פירות. יהיה גם מין מוהיטו. אמא, זה מושלם. טוב, לקבל כזאת ביקורת מנוער של היום לא פשוט בכלל. מי שמבין אותי יודע. אז תודה רבה על הצפייה. ניפגש בסרטונים הבאים, וביי בינתיים.